אתה, אני, תחנת דלק. מה אנחנו אוכלים מארוחת ערב? סושי כמובן. או-או, היה כדור בתוך הסושי של התחנת דלק. התעלפנו וקמנו בתוך ביוב. אנחנו מוקפים בדגים. דגים חרמנים. אתה יודע מה זה אומר? דג. הסירחון מושך פנימה דוב. מה אנחנו עושים? אנחנו נלחמים בו. קרב דובים ביד. חשופה. חשופים בעירום. או, כן בבקשה. אנחנו מתיידדים עם הדוב אחרי שהבסנו אותו בקטטה. ואז אנחנו רוכבים עליו לתוך צ'קי צ'יז. Dance, Dance, Revolution. Revolution משול מהפכה? מהפכה? להפיל את הממשלה? אני חושב שכן. הדבר הבא שאתה יודע זה שאני הפכתי את עצמי לישו, ואז הפכתי את עצמי למטוס. אני טס אל השמש, התעלפתי עוד הפעם, מתעורר, עושה שורה או שניים, התלבנתי, שלא ידעתי שאתה יכול לעשות את זה. אחר כך עשיתי ג'וינט עם יונתן ברק, התירקתי, אחר כך הפכתי להיות השמש, או-או, נראה כאילו המת מתחיל להשפיע.